טרבלסי, בן 23 עוד מעט. אני גר בקריית גת, חלק מגרעין הנני. אני כרגע חייל בשירות סדיר, תוכניתן בחיל תקשוב. עובד בין היתר ככה מהצד בגרפיקה. לי קוראים אדיס טרבלסי, בת 24, גרה בקריית גת, חברה בגרעין הנני, אימא לילדה בת 2. הנה, שם לימונים בינינו במקום. שבשביל, שיעשו בשבילנו. בקושי יודעת אמהרית. גם אמא שלי כאילו בקושי מדברת איתי. כאילו אנחנו מדברות בעברית. אם פעם הייתה מדברת איתי באמהרית ואני עונה לה בעברית, אז היום היא עונה לי בעברית גם. חלמת פעם להתחתן עם אתיופית? לאו דווקא. שואלים אותי את זה הרבה, או שאומרים לי שאני החלטתי שאני רוצה להתחתן עם אתיופית, ואז חיפשתי מישהי אתיופית. בשיא הכנות זה לא נכון. תמיד היו לי החברים הקרובים שלי היו אתיופים, לא רק, ממש לא רק, אבל היו אתיופים. עד גיל תיכון חשבתי להתחתן עם אתיופי. אבל ככה הייתה לי שיחה פעם עם חברה טובה שהייתה באותה תקופה, ודיברנו על בנים, והיא אמרה לי שאין מצב שהיא תתחתן עם אתיופי. אין מצב בעולם. כאילו רק עם פרנג'ים. הייתי ממש מזועזעת. אז מה נסגר איתך? כאילו, תגידי, יש לך בעיה? מה זאת אומרת לא להתחתן עם אתיופי? זה העדה שלך. כאילו, מה זה אמור להיות? אבל מאותה נקודה גם כאילו אמרתי לעצמי, וואלה, היא חושבת להתחתן עם פרנג'י. אני אף פעם לא חשבתי על זה. אולי יש אפשרות כזו? כאילו, אולי יש מצב כזה שכאילו להתחתן עם פרנג'י? אתה לבן, אני שחור, אני חשוך, אתה באור שמחמם כמו אמא ושדואג לך. אתה קטן, אני גדול, אני רוצה, אתה יכול לרקוד, לצעוד קדימה, להיות שלם בין אנשים, ואולי יבוא יום ונהפוך שווים. אתה תהיה לי נחל ואני לך ימים, ונזרום ביחד עד אין סוף, שנייה לפני שקו החוף מגיע. איך הכרנו? כשהיה מלחמה בלבנון, אז עשו קייטנות לעולים חדשים שהיו בצפון. לקחה אותם לבתי ספר של הסוכנות במרכז הארץ. ככה להוציא אותם מקו האש. ביום הראשון שהגענו ציוותו אותנו להיות מדריכים עם כל אחד עם עוד מישהי. ושמו אותי באותה קבוצה. כשנגמר החופש, נגמר הקייטנה הזו והכל, היא עשתה שירות לאומי ברחובות. אז ככה שההיכרות שלנו המשיכה, כאילו פה ושם היא הייתה צריכה איזו עזרה או משהו, כאילו להכיר בעיר, וככה זה יותר התגלגל. כאילו זה היה תהליך. לא היה קשר רציף מאז, זאת אומרת שהכרנו ולא דיברנו איזה כמה חודשים ופתאום הייתה צריכה משהו. הכרנו במשך 2 עד שהחלטנו על חתונה, נכון? כן, 1.5 שנה. עד שהתחתנו נמשך בערך 1.5 שנה. בואי בשלום, עטרת בעלה, גם ברינה ובצהולה, תוך אמונה לים סגולה. בואי בשלום, בואי. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל.
גם ברינה ובצהולה תוך אמונם ויום סגולה בואי בשלום בואי תוך אמונה עם סגולה. איך הם יגיבו? אמא שלי לא הייתה לה בעיה. אני בטוחה שהיו לה חששות, כאילו, איך הוא יגיב, איזה מין בן אדם הוא יהיה, אם הוא יקבל את המסורת שלנו כמו שצריך, אם הוא יאכל את האוכל שלה, כאילו, אם היא תצטרך עכשיו, אם הוא ישתה בכוסות חד פעמיות, או יביא, כאילו, צלחות מהבית, או משהו, כאילו, שבשל מהבית, כאילו, היא חששה לדברים האלה, בטוח. אבל היא לא הראתה את זה. כאילו, היא כזה, נתנה לי כזה, ביטחון כזה, בסדר גמור. כאילו, מה שתחליטי, אני איתך. אמא שלי גילתה את זה במקרה, ככה שראתה אותי מדבר איתה בטלפון, שאלה מה, ככה בצחוק צחקה עליי, מה, יש לך חברה וזה? שאלה שכן. ואז היא שאלה אותי, בדי השאלה הראשונה, מאיזה עדה היא? כאילו מה היא אמרה לי, נראה לי, היא אמרה לי מה היא תימניה או משהו כזה. היינו בבית של סבא וסבתא שלי בצפת, אני זוכר את זה. ואמרתי לה אתיופית. היא התחלה לימינה, וכשהיא ימינה, אז היא ככה... עשתה ככה... זה קצת... לא נגיד, נקרא לזה שהיא לא כל כך הייתה שמחה, היא הייתה כאילו מופתעת, מה, כאילו הייתה בהלם כזה. אנחנו החלטנו להתחתן בערך באזור פורים של אותה שנה. כשהספרתי את זה להם, אז הייתה התנגדות משתי סיבות, גם בגלל, כמו ששאלת, גם בגלל העדה שלה, וגם בגלל שאני צעיר. זה היה סיפור מאוד ארוך, קשה לי ולהם. זו הייתה תקופה לא קלה של כמה חודשים, בערך 4 או 5 חודשים של נקרא לזה כסח. הייתי הולך, דיברתי עם הדודים שלי, כל מיני דברים שניסיתי לעשות בשביל כאילו שזה ישתנה, כי הייתה התנגדות די גדולה. היה הרבה מחסומים, זאת אומרת הרבה סטיגמות או דעות קדומות שהיו לפני וגרמו להתנגדות, ואני חושב מרבית ההתנגדויות והדעות הקדומות נשברו והוכחו כאילו נכונים, אולי לא הכל, אבל רוב. זה ברור שיש, לא קשיים רציניים, כאילו שאנחנו לא מצליחים להתמודד איתם, אבל זה כמו כל זוג אחר שמתחתן עם בן עדה אחרת, ויש מנהגים שונים, כאילו, כל אחד חי בחיים אחרים, לא משנה מאיזה משפחה הוא הגיע, מאיזה עדה, היו לו חיים אחרים, כאילו, המשפחה שלו התנהלה אחרת ממשפחה אחרת. וככה זה גם היה אצלנו, בלי, כאילו, אני לא רואה את זה משהו שקשור דווקא לזה שהתחתנו, כאילו, בגלל שאני אתיופית והוא פרנג'י. לכל זוג יש קשיים. אם פעם חשבתי שאפשר לחיות חיים ורודים, אז זה לא נכון. כן אפשר לעשות מהקשיים האלה דברים שרק יחזקו אותך, זאת אומרת שרק יעשו יותר טוב, להפיק מהם יותר טוב ממה שהיה לפני כן. אבל להגיד שאין קשיים זה לא יהיה אמיתי. בגלל השוני בצבע או במנטליות, אני לא חושב שיש. יש חגים שאני רוצה לחגוג אצלי בבית, כי זו המשפחה שלי, ואני רוצה להיות עם המשפחה שלי, כי המשפחה שלי גם נורא קטנה. אז כאילו כל אחד שהוא חסר, אז מרגישים שהוא חסר. וכשאנחנו לא נמצאים, אז החג הוא אחרת. כאילו חוגגים אותו בצורה אחרת. אבל כאילו, והאמת רוצה להיות עם המשפחה שלה, כי הוא רגיל להיות עם המשפחה שלו, והוא אוהב כאילו, אותה ביחד ואת הסיפורים, איזה שסבא שלו מעביר את החגים. יש ויכוחים על זה, כאילו, לא ויכוחים שנגמרים בצעקות או משהו כזה, מגיעים להחלטה. ולא משהו רציני, כאילו.
אנחנו מסתדרים עם זה. במשפחה שלהם, כן. אם הולכים לאירועים, אז אני יודעת שאני שונה. אין לי מה לעשות, כאילו, רואים את הצבע, כאילו, אנשים מסתכלים אחרת, כאילו, באירועים גדולים, אבל אצלם במשפחה אני כבר, כאילו, הם כבר מכירים אותי. הם לא מסתכלים עליהם כאדם שונה. זו דעתי, אני מקווה שאני לא טועה. אבל ככה אני מרגישה חלק מהמשפחה. וזה גם הסתכלות שלי תמיד על עצמי. כאילו, אני לא רואה את עצמי, משתדלת מאוד לא לראות את עצמי דרך הצבע העור שלי, אלא את עצמי בתור בן אדם. כאילו, אני לא רואה את עצמי שונה. בוא נאמר, הסיבה שאני התחתנתי עם אדיס דווקא, יש עוד, אמרו לי את זה גם בהתחלה, כאילו מה... אז יכלת למצוא מישהי אחרת, או טוען שהיא בחורה טובה, יכלת למצוא בחורה אחרת טובה בלי כל הסיפורים של ההתנגדות ואתיופים ולא אתיופים. כאילו, אבל... סליחה, אבל התחתנתי דווקא איתה, כי ראיתי את התכונות שיש בה, שככה אני רוצה שהילדים שלי יהיו. זאת אומרת, אני לא אפרט אותם, אבל כאילו, כמו שמתנהגת ב-90% מהדברים, ככה אני רוצה שהילדים שלי יהיו. וזה בעיקר החלום, לפחות שלי, אני מאמין שגם שלה ביחד, כי זה דברים שדיברנו עליהם. החלום שלנו ביחד זה לגדל ילדים שיוסיפו לעם, למדינה ובכלל. שומעת מאנשים אחרים שגם להם יש ילדים בצבע העור שלכם. יהיו לה תקופות קשות שיעירו לה על הצבע העור שלה, על אימא שלה, אבל אני חושבת שבעיקר זה התפקיד שלנו. זה תלוי בנו איך היא תקבל את זה, אם היא תיקח את זה לשלילה או לחיוב, אם היא תתחזק מזה, כאילו זה הכל תלוי בנו, איך אנחנו, באיזה גישה אנחנו נראה לה את החיים שלנו. את זה שאני בצבע כזה והיא בצבע כזה ועמית בצבע אחר.